היי חברים, ערב טוב, כאן מתן עזרא מרשת התיווך רימקס אקסטרה בבת ים. אני רוצה לעדכן אתכם על דירה ברחוב עופרה חזה 9 בבת ים. מדובר על דירת 5 חדרים, מגדל אלקטרה, דירה להשכרה עם מרפסת שמש, כולל ריהוט מלא, נוף לים, חזיתי, דירה מהממת. כמו שאתם רואים, הדירה מגיעה קומפלט, כולל הכל, קומה גבוהה, שימו לב, גם פינת ישיבה, גם גריל אפילו, גריל גז, מרפסת מאוד גדולה. אפשר לראות כמובן ביום את הים כמו שצריך, זה הכל השחור, ים. זה גן העיר, אנחנו נמצאים בשכונה החדשה של בת ים, פארק הים. כמו שאתם רואים, חיבור של מים, גז במרפסת, מטבח מאובזר, כולל הכל, מקרר, תנור, ארון חשמל, וילונות, מזגן מרכזי. דבר ראשון, אנחנו פה, יש לנו יחידת שירותי אורחים ויחידת הורים. יחידת הורים גם עם נוף לים. שימו לב, היא נפרדת גם מהחדרים. הכוונה כל הילדים בנפרד, פה יש אינטימיות מלאה, שקט מהילדים, הפרדה מלאה. פה יש לנו חדר שינה, כמו שאתם רואים, כל החדרים, מיטות, שידות, טלוויזיות, הכל, ספינקלרים, ממד. רק לבוא להיכנס לגור, ועוד שירותים ומקלחת, כמובן הסנות צבויות, בנייה ברמה גבוהה, מכונת כביסה, מייבש, אפילו אם יש תינוקות, גם מיטת תינוק, פעם הרבה אבזור, סמיכות, מגבות, ממש להביא בגדים ולהיכנס. זה פה, זה כמו מחסן כביכול, זה באמת אפשר לשמש כל הדברים שקושי משתמשים להשים. אז חברים, מוזמנים לתאם, שיהיה לכם יום נפלא ובשורות טובות. יצא עוד סיבוב קטן למרפסת, לתת לכם איזו המחשה. השוס, חבר'ה, נוף פתוח, אנחנו קומה גבוהה, נוף פתוח, תראו איזה יופי.